שבוע טוב חברים יקרים ואהובים, עוד שבוע מסחר לפנינו. בואו נתחיל באיזושהי סקירת שוק קצרה והכנה לשבוע המסחר הקרוב, מה אני בעצם צופה שיהיה, איך אני מתכנן בעצם את השבוע המסחר שלי. לפני הכל כמובן אני אגיד שאין כאן שום המלצה לא למסחר, לא להשקעה, כל מה שאתם עושים באחריותכם הבלעדית. סך הכל באתי ככה להראות לכם איך אני מתכונן לשבוע הקרוב. אז אם אנחנו מסתכלים על הדוחות שלנו, מבחינת השבוע הקרוב, יש לנו ביום שישי את ה-CPI, שזה דוחות מאוד מאוד חשובים. מי שלא יודע מה זה אומר, מוזמן להיכנס לקיר שלי באינסטגרם, יש שם איזשהו פוסט שמדבר על הדוחות. אז ה-CPI שלנו בעצם ביום שישי, אוקיי, שמתי כאן גם לדובר אנגלית, גם לדובר עברית, או למי שרגיל לראות בשפה מסוימת. CPI, מדד המחירים לצרכן. דוח מאוד חשוב. מעבר לזה, במהלך השבוע אין לנו משהו יותר מדי משמעותי. יש לנו ביום חמישי תביעות ישנות לדמי אבטלה, מכירת בתים קיימות. זה גם לא בטוח שכל הדוחות האלה יתקיימו, כן? יש עדיין אה, את הבלגן בארצות הברית עם הממשלה. בקיצור, את השביתה, הסגירה, לא יודע איך תקראו לזה, איך שאתם רוצים. אבל כן חשוב לשים לב. מבחינתי, שני, שלישי, רביעי, ימי מסחר נוחים. לא, אומנם אין דוחות, אבל זה ימים שאין בעיה לסחור בהם. יום חמישי קצת יותר להיות זהיר, במידה ובאמת יהיה לנו את ה-CPI ביום שישי, אז יום חמישי יכול להיות קצת פרייס אקשן מתעתע, וכנ"ל יום שישי לאחר הדוחות בעצם לחכות לפתיחת המסחר, במידה והדוחות באמת יתקיימו. אה, אז לאחר פתיחת המסחר, לתת קצת לגרף להיזרק מצד לצד, ואפשר בעצם לסחור מבחינתי, אחלה של שבוע למסחר. בואו נעבור לנכסים שלנו, בקצרה, אין יותר מדי מה להסתכל, לא הרבה השתנה מהפעם האחרונה שעשינו את הסקירה, אבל כן חשוב להבין איפה פנינו מועדות בטווח הגדול ובטווח הקצר. אז מבחינת הביטקוין, דיברתי על זה שיש לנו בעצם שני מגמות שאני מסתכל עליהן. המגמה הגדולה יותר, אוקיי, שבעצם אני מחפש לתקן אותה לפני שממשיכים הלאה, ודיברתי על זה שיש לי גם את המגמה הקטנה יותר בעצם, הגל האחרון כאן, שאותו אנחנו יכולים לבוא ולתקן ולהמשיך הלאה, וזה באמת מה שקרה. תיקנו, הגענו מתחת לאזורי ה-0.5 בעצם לאזורי הדיסקאונט, ויצרנו שיא חדש. לאחר השיא בעצם קרסנו כלפי מטה. בואו נתקן עכשיו את הגל שלנו, או את האזורי פרימיום דיסקאונט בצורה יותר מובנת ויותר נכונה. שימו לב שהקריסה הגדולה עם כל הפאניקה ועם הכל, בסוף תראו שהגרף עובד בצורה שהוא צריך לעבוד. זאת אומרת שמי שמנתח טכני בצורה נכונה, יכול לקחת פה אחלה של עסקה. אני לא אומר שזה היה מעשה חכם, באמת היה פאניקה בשוק, אבל זה אזור שאתם יכולים להסתכל על סרטונים אחורה שדיברנו עליו, לא יודע, לפני כמה חודשים, ובאמת בסופו של דבר הגענו לפה במפולת, מה שנקרא, 15% ללא מינוף, תנועה מאוד מאוד יפה. מה בעצם אני צופה מהביטקוין להמשך? כרגע אנחנו ממשיכים לייצר נזילות בעצם בשביל, מבחינתי, להמשיך יותר גבוה, אוקיי? לפי דעתי, יש לנו כרגע שתי אופציות: או שנחזור לקחת איזושהי נזילות פנימית ולנד יותר נמוך, או שאנחנו כרגע יורדים ועושים את התיקון המיוחל שדיברתי עליו לפני, בעצם לתקן את המגמה הגדולה יותר. זאת אומרת, זו המגמה שלי כרגע, מגמה עולה, אני רוצה לבצע תיקון, מניפולציה, להכניס אנשים עוד לפאניקה, בום, וואו, אנחנו יורדים, זהו, הביטקוין הולך לקרוס, ומכאן להמשיך בעצם לשיאים חדשים, או באמת כרגע להיכנס, לקחת איזושהי נזילות פנימית ולרדת יותר נמוך. אני לא חושב שמכאן אנחנו נעשה שיא חדש. יכול להיות שאני אטעה, כמובן, אין 100% בשוק. בסופו של דבר הנפילה הגדולה הזאת כן ייצרה את הפאניקה ואת הלקיחת נזילות שהיינו צריכים בשביל לבוא ולהמשיך לאיזשהו שיא חדש, אבל אני חושב, מבחינתי לפחות כרגע, המקסימום זה לבוא, לעלות, לקחת משהו פנימי יותר, לרדת, או לסיים את התיקון ובאמת להמשיך לשיא חדש. איתריום ממשיך לשחק בריינג' הזה שדיברנו עליו. הגענו לשיא כל השיאים, התחלנו לייצר פה איזשהו ריינג' מדשדש. כבר באזורים האלה אמרתי שככל נראה אנחנו כן נייצר פה איזשהו דשדוש, בעצם מה שנקרא לנהל סחורה. זאת אומרת, אנשים אומרים מה, הגענו לשיא חדש, מה לעשות, מתחילים לשחרר סחורה, מתחילים לשחרר בעצם מטבעות, מה שנקרא, ואז הקונים החזקים באים ולוקחים מהם את הסחורה. כרגע הגענו שוב פעם, חזרנו לאותו אזור עניין שדיברנו עליו גם מקודם, חזרנו אליו באיזושהי תנועת המשכיות. שוב פעם, גם כאן אנחנו סוג של, אומנם פה זה קצת יותר יפה, אבל גם כאן אנחנו בסוג של השארת נזילות בחלקים התחתונים. אני אוהב לראות תנועות שהן יותר יפות, זאת אומרת שהמחיר יבוא וייקח בצורה כזאת, אבל אחרי הנפילה הגדולה הזאת הכל יכול להיות. מבחינתי, אנחנו כן
לעומת זאת, כן, באתריום, לעומת הביטקוין, אנחנו כן יכולים להמשיך לשיא חדש. כמו שכבר אמרתי, אזורי 5400, 5600, אזורי 6500, זה האזורים הבאים שאני צופה שנגיע אליהם. אה, הייתי רוצה קצת יותר נמוך. כן, זה האזורים שהייתי מסתכל עליהם, אזור 2800, אבל כרגע אפשרי לשני הכיוונים. כל מה שיש לי להגיד לכל מי שסוחר בקריפטו בטווח קצר, להיות זהיר מאוד. מי שמשקיע לטווח ארוך, תעשו את המחקר שלכם, אתם מאמינים במטבעות שלכם, אתם יכולים לבוא לקחת עליהם עסקאות, בעצם להעמיס לספוט מה שנקרא, וליהנות מזה. אז זהב, פעם אחרונה שהסתכלנו, היינו באזורים האלה, נתנו כאן בסוף את התנועה היפה שדיברתי עליה, אוקיי? זאת אומרת שהיה פה איזה שהם אזורי סטייה. השתמשנו באזורי סטייה בעצם כאיזושהי טקטיקה של אין לי שום דבר מצד שמאל, אני לא יודע איפה אני אעצר. לקחתי אזורי סטייה של הריינג' הזה. מי שלא יודע מה עשיתי פה יכול להיכנס ליוטיוב, יש על זה סרטון שמדבר על איך לסחור עם אזורי הסטייה האלה. ובעצם קיבלנו פה דיוק יפהפה באזורי הסטייה של פיבו, באזורי ה-343. ונזרקנו לאזור ה-0.5 בעצם למיד של הריינג', ומשם המשכנו לשיאים חדשים. אתם מבינים שאנחנו יכולים כבר למחוק הכל, זה לא רלוונטי. אמ, בזהב, אני חושב שהגיע איתו וזמנו לעשות תיקון קצת יותר רציני. פעם מלחמות, בלאגנים, כרגע מנצלים לפמפם את המחיר שלו, אבל בהחלט אני חושב שהגיע הזמן לאיזשהו תיקון, שאנחנו נמצאים בשלב של אופוריה מאוד מאוד חזקה. לצערי מבחינה טכנית אין פה יותר מדי מה לעשות, אוקיי? אולי כרגע נייצר פה איזשהו טווח מדשדש על האזור הזה. ואז נוכל לקבל יותר מידע. אין לי כרגע פה איזשהם אזורי פעולה, נטו לעבוד אישורים בטווחים מאוד מאוד קצרים, אין פה יותר מידע מה לעשות. מבחינה טכנית, חכות לאזורים קטנים, שהיה לנו איזשהו מבנה או איזשהו סטאפ, כל אחד איכשהו עובד בצורה שלו, להיות איזושהי לקיחת נזילות טובה, ולנסות לקחת עסקה. מבחינת אזורים, מבחינתי לפחות כרגע, אין לי פה איזשהו משהו שהוא משמעותי. אולי הייתי מחכה ללונגים מהאזורים האלה, אבל שוב פעם, לא... מבחינתי כל הדחיפה הזאת למעלה מאוד מאוד לא בריאה. בוא נחכה איך יתקדם השבוע. אני אישית לא הייתי נוגע בו השבוע בכלל. היורו דולר ממשיך, כמו שדיברנו, שוב פעם חזר בעצם לאזור העניין הזה, לאיזשהו בלוק מאוד מאוד משמעותי. חזרנו אליו, לקחנו נזילות קודמת ואנחנו ממשיכים כרגע כלפי מטה. כמו שכבר ציינתי בפעמים קודמות, יש לי כאן את אזור ה-1, 1.9753, אזור שמבחינתי, עד שאנחנו לא ניקח אותו, אנחנו לא נרד משמעותית, ולכן כרגע בתחילת השבוע הייתי מצפה לאיזושהי ירידה, הצטרפות וחזרה לעליות בינתיים. עוד פעם, יכול להיות שבאמת הזריקה הזאת תיתן קצת יותר נמוך, זה שנכנסנו לפה באמת פעם שנייה לאזור מאוד איכותי, עשינו פה מניפולציה יפה, יכול להיות שנזרוק קצת יותר נמוך, אבל כרגע זה האזורים הקרובים שאני מסתכל עליהם להמשך עליות. אז נסדק חברנו, אמנם הרבה זמן לא הסתכלתי עליו, חודש אני חושב גם לא שכרתי עליו, אבל כמה אופציות בעצם. תראו, יש לנו את המגמה הגדולה, יש לנו את הגל הגדול שמבחינתי בעיתו ובזמנו אנחנו נבוא לעשות פה איזשהו תיקון. אוקיי? כרגע זה לא רלוונטי, כמו שאתם מבינים, אבל בטווח הקצר, מה אני בעצם רואה? בטווח הקצר אני מסתכל כרגע על שני מגמות עיקריות, אוקיי? יש לי בעצם את המגמה הגדולה יותר, שזו המגמה הזאת. אפשר לסמן אותה גם בצורה כזאת, אין שום בעיה. יש לי בעצם את המגמה הגדולה יותר, שסיימנו פה איזשהו תיקון, הגענו פה לאזור ה-0.5, נכנסנו פה לאיזשהו אימבלנס שבועי, ואנחנו יכולים להמשיך לאיזשהו שיא חדש. אני מבחינתי חושב מכאן לא נקבל את העלייה, יש לנו פה איזשהו גאפ עדיין שנשאר בין הפתיחה והסגירה של שבוע שעבר. אני חושב שאנחנו נרד יותר נמוך. אם אנחנו נתקן את הגל הזה בעצם, אז מבחינתי זה יקרה מתחת לנמוך הזה. זאת אומרת, לפי דעתי פתיחת השבוע אנחנו נפתח בשריפה של הגבוה השבועי, לאחר שריפה של הגבוה השבועי אולי גם נעשה שיא חדש, אבל אנחנו נרד יותר נמוך. אני מבחינתי הייתי רוצה להיות המשכיות בצורה כזאת במינימום. זה המגמה הקטנה שלי כרגע מבחינתי, שתבינו. המגמה הגדולה שלי זה בעצם כל מה שקורה פה. אם אנחנו באמת נחליט אולי לרדת לתקן בצורה יותר משמעותית, אז ההמשכיות שלי בעצם תהיה מהאזור הזה במינימום. המון המון נזילות בחלקים העליונים שאפשר לבוא ולקחת, אבל זה קצת קריסה יותר רצינית, אנחנו נצטרך חדשות די מסיביות בשביל לעשות את התיקון הזה. אבל זה מבחינתי מה שאני חושב לשבוע הקרוב. שבוע הקרוב הייתי מחפש שורטים רק אחרי שהיינו לוקחים את הגבוה הקרוב. אחרי שהיינו לוקחים את הגבוה הקרוב הייתי מחפש בעצם לונגים מתחת לאזור הנמוך. יכול להיות שיהיו פה עסקאות בטווח קצר, אנחנו נראה איך ייפתח יום שני ומה יהיה, אבל זה ההתחלתי שהייתי רוצה, זה המהלכים העיקריים שהייתי רוצה לקחת במשך השבוע הקרוב.
כל מה שבאמצע מבחינתי רעשי רקע, אולי עסקאות קצת פחות איכותיות, אבל גם אפשר לקחת. זה כרגע העיקר מבחינתי. בואו נלך השבוע הזה יתקדם, ונתקדם איתו צעד צעד, לאט לאט. שיהיה לכם בהצלחה חברים יקרים, שבוע טוב ומבורך בעזרת השם, לא לשכוח. אנחנו בעוד שבוע בדרך להצלחה שלנו בתחום המסחר, כל אחד והדרך שלו. לא להיות פזיזים, לקחת דברים לפי החוקים ולפי התנאים שלכם. אנחנו בסוף שנה, תקופה מאוד לא קלה למסחר, אולי כבר שנה שלמה שמאוד לא קלה למסחר. זה בסדר, זה מחשל אתכם, לאט לאט אתם תצליחו. בהצלחה לכולם, שבוע טוב ומבורך.